אנחנו בסרטון של ארוחת אוכל. הנה. מה איתן? צ'יפס. שלום איתן. הנה צ'יפס. והנה הפול. מה אתם עושים? זה חופש? לא הכל. למה אתם ביחד בכלל? אבל אתה גר בבית אריה ואתה גר במודיעין. איך אתם בכלל מכירים? מלילי. אנחנו גרנו בלילי, זה אבל אני המבורגר. עברתי והוא עבר. זה המבורגר. כמו שאתם רואים, הלכנו במסעדה. מקדונלד. ומה עושים בחופש עוד? מה עשיתם כל היום? משחקים. תראו כאן, צ'יפס. לא לדבר בפה מלא. תראי להם. ומה אתם עושים אחר כך? מחר? לא, הולכים זה הבית שלי לשחק בה, לאסטפוס 3. תאכלו לכולם חג שמח. חג שמח.